יש לנו 65 חברי כנסת שממליצים על בנימין נתניהו ו-45 חברי כנסת שממליצים על בני גנץ. טוב. זה היה טקס שהתחילתו וגם את סופו ידענו מראש. אנחנו חלק בלתי נפרד מהפרוטוקול. גם ביום השני והאחרון להתייעצויות של המפלגות עם נשיא המדינה, כל מפלגה עשתה בדיוק את המוטל עליה. מבחינתנו ראש הממשלה בנימין נתניהו, חבר כנסת בנימין נתניהו, הוא המועמד להרכבת הממשלה הבאה. אנחנו ממליצים על בני גנץ, אנחנו מבינים היטב, זה כנראה לא מה שיקרה, אבל לפחות זה מה שציפינו. אנחנו לא ממליצים על איש מסוים, אבל אנחנו ממליצים על מדיניות. אך בכל זאת, היו כאלו שהצליחו לחדש משהו גם ביום הזה, בעיקר בנוגע למצב הפוליטי ששורר בין הליכוד ומפלגת כולנו. קודם לך כיור הסיעה. אין מסע ומתן בשם סיעת כולנו עם הליכוד על חיבור. נכון לרגע זה לא היה ואין כרגע. והייתה גם נזיפה אחת פומבית בשידור חי למספר 2 ברשימת מפלגת העבודה, האלוף במילואים טל רוסו, לאור מחשבותיו לפרוש מהכנסת רגע לפני שהיא מושבעת. כאשר אתם מחליטים להיכנס למערכת ולהיות שליחי עם, לא טוב אם אנחנו באים ולאחר מכן אנחנו יוצאים מהמערכת. מי שסירב לפזר את הערפל לגבי עתידו הפוליטי היה יושב ראש מפלגת העבודה אבי גבאי, שהתחמק מהשאלה האם בכוונתו לפרוש מראשות המפלגה. מה באשר לקריאות להתפטרותך נוכח כישלון המפלגה? באנו לנשיא ונדבר על הנושאים שאליהם הגענו היום. זה משהו שאתה שוקל או משהו שאתה עובר חברות? עניתי. לא רוצה לדבר על נושאים פוליטיים, באנו לנשיא לדבר על דברים אחרים, ועל זה נתייחס. עוד התברר היום שיהדות התורה קיבלה מחדש את המנדט השמיני, והליכוד חזר ל-35 מנדטים. וגם שהימין החדש של בנט ושקד באופן סופי לא עובר את אחוז החסימה. בינתיים נמשך גם היום האימות החריף בין המפלגות החרדיות לבין איווט ליברמן סביב הדרישות של ישראל ביתנו במסע ומתן הקואליציוני. כשאתה רוצה לקבל תפקיד הרבה יותר ממה שמגיע לך בכוח האלקטורלי שלך, אתה מציג ליד רבל מייקל, ואז אתה באמת מבקש, עכשיו אתה רוצה שאני אשקט, שאני אסכים, אני רוצה שר הביטחון, זאת סחיטה. מצעד המפלגות הסתיים היום באופן פורמלי, עכשיו הגיע תורו של הדבר האמיתי, להרכיב קואליציה.